בקודם השבת בין ובשבת, שבריהן ניטלין, והוא שיהיו שבריהן חסין מעין מלאכה. כיצד? שברי הערבה לחסות בהן לפי החבית, שברי זכוכית לחסות בהן לפי הפח, וכן כל כיוצא בזה. אבל אם השברים ראויים, אם אין השברים ראויים למלאכה כלל, אסור לטלטלן. כל דבר שהיה כלי בכניסת השבת, אפילו הוא נשבר ביום שבת, מותר לטלטל את הכלי הזה. יש מחלוקת בגמרא באיזה אופן מתירים. יש דעת תנא קמא שאומר כל שראוי לעשות בו איזה מלאכה, אפילו שהמלאכה היא לאו דווקא מלאכה מעין אותה מלאכה שהכלי היה עושה מעיקרו. למשל, נשברה לו חבית, השבר הזה של החרס כרגע אפשר למלות בו יין או שמן וכיוצא בזה, אבל אפשר להשתמש בו כדי לחסות חבית אחרת ויכול לשמש כמו מרצה. אז כיוון שהוא עדיין יש עליו תורת שימוש, אבל אפילו לא אותו שימוש שהיה מעיקרו, מותר לטלטל אותו. ויש רבי יהודה שאומר, יש מי שאומר בגמרא, שדווקא אם ראוי לעשות מעין השימוש שהיו עושים בו מתחילה, אז מותר לטלטל אותו בשבת. אבל אם כבר אי אפשר להשתמש בו מה שהיו רגילים להשתמש לפני כן, אסור לטלטל אותו בשבת. איך ההלכה? יש בזה מחלוקת הפוסקים. רב צמח גאון פסק להחמיר, אבל הריף והרמב״ם פסקו להקל. וככה פסק מרן בשולחן ערוך בסימן ש"ח, שכלים שנשברו בשבת, כל שאפשר להשתמש בשברים של הכלים לאיזה צורך שהוא, יש על זה איזה תורת כלי מסוים, אני יכול להשתמש בזה בתור נכסה, אני יכול להשתמש בזה בתור כלי קטן עכשיו, זה היה כלי גדול, כעת זה נשאר כלי קטן, אני יכול למלות בו חלק מהדברים, כן? כל שאני יכול לעשות בכלי הזה איזשהו שימוש, עדיין יש על זה תורת כלי, זה לא בטל מתורת כלי, ומותר לטלטל אותו בשבת. אבל אם זה נשבר ברסיסים, בצורה כזאת שאין בזה כבר שום תורת כלי, אין מה לעשות, אין מה להשתמש בכלים האלה, אסור לטלטל אותם בשבת. פקע מהם דיני כלים. אסור לטלטל בשבת, אסור גם לנקות. רק אם חס ושלום יש אפשרות שיבואו להינזק בזה, אם יש שברי זכוכית למשל, שברי חרסינה, דברים מסוכנים, יכול להינזק בהם, בזה יש לנו גמרא במסכת שבת, בדף מ"ב, הגמרא אומרת, קוץ ברשות הרבים, מותר לטלטלו פחות מ-400 כדי שלא יזוקו בו. ואם בכרמלית, אפילו טובה מותר, אפילו הרבה לטלטל אותו מותר. יש רק מחלוקת אחרונים, מחלוקת ראשונים למעשה, אם ההיתר הזה שהגמרא התירה לטלטל את הקוץ ברשות הרבים, זה דווקא במקום שהרבים מצויים בו, שלא יזוקו בו רבים, אבל במקום שהוא בבית, רשות היחיד, יזהר ולא ינזק בו. שם יהיה אסור. זה מחלוקת ראשונים. הרשב"א פסק להחמיר. הרשב"א בחלק ד' בתשובה שלו, תשובות הרשב"א בחלק ד' בסימן שכ"ו, שם הרשב"א כותב לחלק בין רשות הרבים לרשות היחיד. זאת אומרת, דווקא במקום שהרבים מהלכים בו, שם קשה להשתלט על זה. יבוא מישהו בסוף וינזק בו. לכן שם התירו לטלטל את הקוץ הזה. אבל ברשות היחיד, שאפשר לשמור על זה שלא ינזקו בו, אסור לטלטל אותו ברשות היחיד. אבל מדברי הראש, מוכח שגם במקום שיש היזק של יחיד, גם כן אפשר לטלטל. שם הראש מדבר על מי שישב לו פרעוש על היד. הוא יראה שלא יעקוץ אותו, מותר לו לתפוס אותו בידו, לסלק אותו. בעלי חיים הם מוקצה בשבת, אסור לגוע בבעלי חיים. גם הפרעוש הזה הוא בעל חי שאסור לגוע בו, הוא מוקצה. אף על פי שהוא לא מתכוון לצוד כאן, מצד מלאכת צידה אין לנו, אבל ברגע שהוא תופס אותו בידו ומסלק אותו מבשרו, אז הוא מטלטל מוקצה. בכל זאת אומר הראש מותר. למה? שלא ישכנו. לא רוצה שיעקוץ אותו הפרעוש הזה, אז הוא מסלק אותו ממנו. הנה אתה רואה, הפרעוש הזה הוא כמו קוץ. הקוץ ההוא במקום מזקד יחיד, גם זה הפרעוש הזה במקום מזקד יחיד, בכל זאת התיר הראש. זה לא כל כך ראייה. למה? כי הפרעוש הזה כבר יושב על בשרו. כבר עליו. לא מדבר, כמו הקוץ שנכנס בבשרו. ודאי שמותר להוציא אותו. תגיד, הקוץ הוא מוקצה? הוא נכנס בבשרו, מותר להוציא אותו. מה שאין כן, כשהקוץ, השברים האלה, זה לא על בשרו כרגע, אז שיזהר ולא ילך לו. אבל הרשב"ץ בתשובה כתב להתיר. הרשב"ץ התיר אפילו במקום שזה זקד היחיד, אפילו בתוך הבית מותר. וכיוון שזה מחלוקת בדרבנן, אנחנו בדרבנן הולכים להקל. ולכן, אם נשברו השברים האלה בתוך הבית, בפרט בבית שיש בו ילדים, ויש חשש שהילדים יבואו לנזק בשברים האלה, מותר לטלטל את השברים האלה ולנקות את הבית מהם כדי שלא ינזקו. נפקא מינה, אם השברים לא נשברו במקום שיכולים להזיק, ו-
לפעמים קורה שהכוס נופל לתוך הכיור, מתנפץ לרסיסים בתוך הכיור. כרגע אין חשש שמישהו יבוא להינזק שם. הילדים לא הולכים בתוך הכיור. כיוון שאין חשש שיבואו להינזק, השברים הללו הם מוקצה, אסור לטלטל אותם בשבת. אסור להזיז אפילו ממקום למקום, מראה מפינה לפינה, אסור. הם מוקצה לחלוטין. או אם נשברו השברים האלה, נפלו בחצר במקום שלא הולכים בו. היו שם הילדים קודם, הכניס אותם הביתה, יגיד היום אתם לא הולכים שם בחצר, מפני שהזכוכיות מצויות שם. אז אין חשש שינזקו. אם אפשר לסגור את החדר הזה, נפל בחדר מסוים, לא חייבים להשתמש בחדר ההוא, לסגור את הדלת שלו, ואז לא יהיה נזק, לא יהיה חשש של נזק, אז אין שום היתר לטלטל את השברים של הכלים הללו שהתרסקו והתנפצו לרסיסים, מכיוון שהם מוקצה. לא יתירו לטלטל את המוקצה, אלא רק במקום שיש צורך להציל, שלא יבואו להינזק. אבל במקום שאין צורך להציל, יהיה אסור לטלטל את השברים האלו. יש נידון באחרונים לגבי קופסאות שימורים שסיימנו להשתמש בהן. או הקופסאות האלה של הגבינה, של הסלטים, כל הקופסאות פלסטיק האלה. הרגילות היא, אחרי שאדם גומר להשתמש, שתת אלי בן, הוא זורק אותו, הוא כבר לא מתייחס אליו. אין לעליו תורה, אין לו שום מיחוס, אין לו שום שימוש בו. האם זה נקרא כמו שברי כלים שאין להם שימוש, שאסור לטלטל אותם, זה יהיה מוקצה בשבת? נפקא מינה, כל עוד שזה בידו יכול לטלטל אותו. אבל אחרי שכבר הניח את זה מידו, כבר יהיה אסור לקחת אותו משם. או נאמר, מכיוון שזה ראוי לשימוש, הוא לא משתמש, אבל זה ראוי לשימוש. אז אם כן, לא בטל ממנו תורת כלי ומותר לטלטל אותו. זה מחלוקת, באחרונים יש מחלוקת, הלכה כדברי המקל. מכיוון שזה דבר שראוי לשימוש, אם הוא רוצה לקחת את הקופסת שימורים הזאת ולמלות בה איזה דבר ולשמור אותו במקרר, הוא יעשה. או הקונטיינר הזה של הפלסטיק, של הסלטים, גמר את החומוס שהיה בו. אבל עכשיו הוא רוצה לשים בו למשל עגבניות ולשמור אותם במקרר באופן הזה. הוא יכול להשתמש בו. זה לא בטל מתורת שימוש, יש עליו תורת שימוש. הוא יכול להשתמש בו. כיוון שיכול להשתמש בו, זה לא נקרא מוקצה. מותר לטלטל אותם. רק אם הוא זרק אותם כבר באשפה, והם נמאסים כבר, ועכשיו הם באמת לא ראויים לשימוש, אז חל עליהם דין מוקצה. אם הוא השתמש למשל, שתו הילדים לבן בערב שבת, זרקו את הכל באשפה. ביום שבת הם רוצים לעשות גלידה. בואו ניקח את הקופסאות לבן, נשים בהם קרע, נשים ככה משקאות, מתוקים, ונשים במקרר כדי שיהיה, בפריזר כדי שיהיה קרע, כדי שיהיה גלידה. האם מותר לבוא ולקחת את זה משם ולהשתמש או לא? אז זה תלוי בדבר הזה. אם זה כבר נמאס, מקום שזרקו אותו, השפעה הזאת מאוסה מאוד. לא רוצים ממנה כלום. כל מה שזורקים שם, זה נקרא שאדם מקצה אותו מדעתו, וזה חל על זה דיני מוקצה. אסור לבוא ולהשתמש בו. אבל אם זה לא השפעה מאוסה, למשל, פה באמריקה יש את הריסייקל. זה לא מאוס. הם שמים רק את הבקבוקים הריקים. אין שם דברים מאוסים, כמו טיטולים של ילדים וכיוצא בזה. זה לא מאוס. אז כיוון שזה לא מאוס, משם כן יכול לקחת, זה עדיין לא יסיח דעתו ממנו לגמרי. עדיין יש על זה איזה תורת שימוש, יכול לקחת ממנו ולהשתמש בו. אבל אם זרק אותם בהשפעה, או כבר הוציא אותם למשל לזבל הגדול, שם כבר כל הדברים המיוסים נמצאים שם באותו מקום, אז אין היתר לבוא ולקחת מהם בשבת, כיוון שזה כבר נמאס, זה נקרא שהקצה אותו מדעתו, ואז אסור לטלטל אותו בשבת. אתה מהבית לבחוץ? בשבת? אם להוציא זבל בבית... לא, את הבקבוקים האלו. להוציא את הזבל מהבית זה רק אם הזבל הוא גדר של גרף של רעי. גרף של רעי פירושו שכבר מאוס ואי אפשר לשבת לידו, אז מותר לטלטל אותו ולהוציא אותו, ורק במקום שיש עירוב. אם אין עירוב, אסור להוציא את הזבל בשום פנים ואופן. אבל אם יש עירוב, מותר להוציא את הזבל. מדין גרף של רעי מותר לטלטל אותו. מה זה גרף של רעי? כמו שלמדנו אתמול, הכלי המאוס הזה של הצואה של הילדים, מותר לטלטל אותו אם הוא צריך לו, או אם הוא מפריע לו, לא יכול לשבת כאן. הילד תינף, הוא רוצה ללמוד, הוא רוצה להתפלל, הוא רוצה לאכול. מותר לו לסלק את זה כדי שהוא יוכל לשבת שם. גם זה, הזבל, אם הוא כבר הגיע לדרגה כזאת, שזה מאוס, לא יכול לשבת שם. מותר לסלק את הזבל ולהוציא אותו החוצה, אבל בתנאי שיש עירוב באותו מקום. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.